קדימה, אחורה. די-ג'יי, עזוב אותי מטכנו, תשים לי מקרנה, ריקודה בוקה בוקה, שיזו וצבע מוקה, כי ככה זה המוטו, אני קצת לוקו לוקו, ולא שתיתי וודקה. שקשק אותה. בקיצור, הלכתי למסיבה, צעקתי לה, הלו! את צחקי לי אותה כאילו בת מסביוני פיתוח. איתי יש לך ביטוח? אז הלכנו לדי-ג'יי, שמנו לו אלפייה בכיס ואמרנו לו מה אמרת לו? שים רק ליאונר כיס. די-ג'יי, עזוב אותי מטכנו, תשים לי